לכם, יום ראשון, פתחנו את התוכנית, אני שומע את עצמי באקו, אני לא יודע למה, ערב טוב בני ציפר. ערב טוב. מה שלומך? בסדר, האמת שאחרי מוצאי שבת, מוצאי שבת זה היום של רינה מצליח, שאני רואה, עברו בסך כל המועמדים וכל ראשי המפלגות, אני אומר לך, זה פשוט כמו קרקס. מה למדת מזה? מה למדתי מזה? רואים את גדעון סער, ככה כל הזמן מסתכל על המצלמה, הוא יותר גרוע ממני אפילו, כאילו, איפה המצלמה? כאילו, מסתכל, שיסתירו אותו, ככה, ואחר כך יש לך את מרב מיכאלי שהיא בסדר, אבל אז שואלים אותה שאלות על על זאת, על מרן, זאת, שבן גוריון מתהפך מקברו. יבצים מרן, כן. כלומר, יש לך כל אחד הוא בדיחה. זו שנהנתה שלא עמתה ביום השואה. כל אחד זה הוא בדיחה. מתי תוכפל, ערב טוב, פרשן ישראל היום. מה סלחת היום, מה שלומך? השתבח הבורא קודם כל. אני ראיתי ב... היום זה היום, היום שבו חנויות ביג וכל החנויות המסחר וכולי החליטו לפתוח בניגוד להנחיות, ואני רואה כותרת בהומפייג' של ויינט, אני רואה כותרת שנמאס ורוצים כבר לפתוח את בתי הכנסת. וזה בעצם נותן לך תמונה על כל המציאות שהיינו בה בשבועות האחרונים, של שנאה חרדית יוקדת, שאנחנו רואים את ה, כל הזמן את העטפות האלה, ואת המפיצי מחלות, ואת כל הסיפורים האלה. וכשיש פה הפרות עכשיו, ראיתי גם את הסיקור, איך מוצגים ראשי ביג, הם רואיינים עכשיו, מתראיינים בתקשורת, אף אחד לא בא ומאשים אותם שהם מפיצי מחלות, כולם מדברים על הצער שלהם, ועל החוסר יכולת שלהם כבר לסבול את המצב הזה. הם מפרים את החוק, הם פשוט מפרים את החוק. אבל יש הפרת חוק של שחורים ושל האחרים. איך אתה מסביר את זה, את ההבדל התאומי ביחס בין מה שקורה אצל הערבים, הציבור הכללי פה בתל אביב, מי שרואה מה שקורה, לא היה פה סגר בני גם אתמול, ואצל החרדים. ההסבר הוא פשוט בין כמוהו. נו. הקורונה זה תירוץ. אתמול זה היה גיוס, ושלשום זה היה גיור, ולפני כן זה היה מרקולים בשבת, ולפני זה זה היה עבודות הרכבת בשבת, וכל הסיפורים האלה, כל פעם זה משתנה, ומחר יהיה משהו אחר. עכשיו יש קורונה. טוב, בואו נתחיל עם הציוצים, אני מקווה שסדרו את העניין של האוזנייה שאני לא שומע בכלום. אם אתם יכולים לחייג אליי, אם אוסי שומעת אותי, בואו נראה את הציוץ הראשון שקשור לחברת החשמל. או, לא. לא חברת החשמל. זה מחשמל אבל. לא, אז לפני חברת החשמל, תורידו את זה בבקשה. לפני זה, לפני שר, פשוט יש סיפור עם חברת החשמל, שהיא, טוחפלד, אני רוצה לפנות דווקא אליך, כי דעתי בני ציפר פחות סובל מזה. אבא שלי היה מהנדס בחברת חשמל. אז עוד יותר, אז אני צריך לבוא גם בתלות עליך. תשמע, חברת החשמל מפרסמת בכל ערוצי הטלוויזיה, כמעט בכל ערוצי התקשורת, יש ערוץ אחד שחברת החשמל מחרימה אותו. אתה יודע איך קוראים לערוץ הזה? ערוץ 20. ערוץ 20. שתגיד לי, אנחנו לא צורכים חשמל, האנשים שרואים ערוץ 20 לא צורכים חשמל, תשמע, מה הקטע? מה העניין? למה חברת החשמל מחרימה אותנו? תראה, היה אפשר להגיד שזה ערוץ פשוט יותר קטן מבחינת הצפייה שלו, אבל כמובן זה לא תירוץ, מדובר בחברה ממשלתית, וכחברה ממשלתית מחויבים גם אפילו למקומונים הכי הכי קטנים, הם מחויבים בפרסום, זה לפ"ם, לשכת הפרסום הממשלתית, היא זו שמחויבת בזה, חברת החשמל עובדת עם לפ"ם, ולכן הדבר הזה הוא לא מוצדק, ואין לו שום, שום סיבה אמיתית שהם יכולים להציג ולהגיד, וואלה, הם צודקים. הם לא רוצה צודקים. להתייחס? כן, שאבא שלי מתהפך בקברו, בוא נגיד וואו, ככה. וואו. אני מאחל לאבא שלך שנוח בשלום ומשכבו. חברת החשמל עושה חשבונות כאלה, אז באמת הגיעו מים. כן, זה פשוט לא מובן, למה ערוץ 20? למה חברת החשמל מדירה אותו? עם כל הכבוד ללפ"ם וכל הסיפורים, תשמע, זה יותר מדי קורה, איכשהו זה תמיד נופל לצד אחד, ואיכשהו לא נופל לצד השני, וזה מטריד מאוד. בואו נתחיל לעבור לפוליטיקה, כי גדעון סער... אני אגיד לך עוד דבר. כן. יש חברות פרסום, בדיוק שמעתי על זה היום, בלי קשר, לא ידעתי שאנחנו הולכים לדבר על זה. בדיוק שמעתי היום שיש חברות פרסום שהבעלים שלהם פשוט לא סובלים את נתניהו. לא סובלים את נתניהו, לא סובלים את הבעלים של חברות פרסום. השאלה אם הם אלה שמייצגים, הם יודעים את זה. עכשיו, אני לא יודע אם איזה חברת פרסום, חברת החשמל עובדת, אני לא יודע מי עושה לה את הרכש מדיה וכולי, אולי זה קשור. חבר'ה, חברת החשמל, נא להתעורר, בואו נתחיל לעבור לפוליטיקה, כי גדעון סער, מוסי, אני אשמח אם תשימי, כי גדעון סער הכין את נתניהו, עוד אמרתי, אוקיי, נגיד, הוא רק לא נתניהו. עכשיו הוא מכין גם את איתמר בן גביר, מי רוצה לקרוא? בבקשה, מתי. סער לא מוכן לשבת ליד בן גביר, אבל קואליציה האימהי שרואה במלחמת השחרור נקבה ואונס ונוסעת בצפירה בשביל לצייץ אחר כך כמה הנסיעה בצפירה מהנה ומענגת, איתה אין לסער בעיה. גם אם תומך החיזבאללה וסמיר קונטה מסתבר שהוא זרם, אבל היי, זה בקטע הממלכתי. וטוחפלד, אני שואל אותך, גדעון סער,
שמסבירים לי בכל מקום כמה הוא ימני, הוא מתחיל להחרים, הוא מחרים את הציונות הדתית עכשיו למעשה, הוא מחרים את הליכוד בראשות נתניהו, אז מה זה, זה ימין שלא רוצה להיות עם הימין? תראה, זה ימין שהשותפים שלו הטבעיים זה השמאל, זה פשוט, תקרא לזה ימין, תקרא לזה שמאל, אין לסער שום אופציה לממשלה בלי לשתף את הגורמים, אולי אפילו הקיצוניים ביותר מהשמאל, מהצד השמאלי. אני אפילו ארחיק לכת ואומר, עשיות הערביות למיניהם שעכשיו יש שתיים, הוא יצטרך אותם לגוש חוסם, להקמת ממשלה כזאת, הקמת ממשלה אחרת, ולכן אנחנו רואים את הדבר הזה. עכשיו תראה את הקטע, תראה את הקטע. יכולנו לחשוב שהעמדה של גדעון סער היא עמדה ערכית, שהוא חושב שבן גביר לא בסדר. מה הבעיה, ציפר? שזה לא עמדה ערכית. בואו, אני רוצה להפנות אתכם לקטע של אותו גדעון סער, מה הוא אומר על בן גביר פעם, בהזדמנות אחרת. בבקשה. ממשלת ימין היא בהישג יד, אבל הליכוד לא, הוא לא אמור להמיס על עצמו בכל בחירות את אנשי הבית היהודי, הרי זה שיא הציניות. הרי מה קרה בפעם הקודמת? אין לך בעיה עם בן גביר כמה שהוא מייצג, אלא בן בגלל... בן גביר אמור להתאחד עם שקד. ועם סמוטריץ' ועם הבית היהודי כפי שהיה בפעם הקודמת. הרי בוא נהיה אמיתי, מה קרה פה? זה בסך הכל אותו בית יהודי כמו שהיה לפני הפרישה של בנט ושקד, פשוט בסידור אחר של הרשימה. סידור אחר של הרשימה, מתי תוכפל, זה סידור אחר של הרשימה. תגיד לגדעון סער, אתה צוחק מאיתנו? אתה מסתלבט עלינו? כן, הבעיה... זה לא עניין עקרוני. כן, אין לו... זה לא עניין עקרוני, זה סידור וגם, אחר. זה בדיוק, האדם הזה שרוצה גם להשאיר את ההוגה, גם להשאיר את ההוגה וגם לאכול אותה, הוא כל הזמן פוזל, בגלל שהוא גם... תיארת אותו מקודם. בשפת הגוף שלו הוא פוזל גם לימין וגם לשמאל, כי הוא רוצה להיות בסדר עם כולם, כי אחרת הימין עצמו, הליכוד לא אוהב אותו, אז הוא צריך ללכת לכל מיני כיוונים אחרים. ומצד שני, הוא האדריכל, הוא זה שמתנגד לבן גביר, הוא הכי קרוב לבן גביר למעשה, הוא היה האדריכל של מה שקוראים גירוש מאגרי העבודה ב-2014. נכון. למדינות שלישיות, מה שקראו מדינות שלישיות. אבל זה גם השמאל, אגב, הצביעות של השמאל היא איומה. למה? השמאל צבוע, אני הוא בהלם. הוא רוצה ללכת לפוליטיקה, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, רוצה להיות, מה, לא יודע מה הוא רוצה להיות. אבל זה שאנשים מהשמאל מתפתים והולכים אחריו רק בגלל שהם שונאים את נתניהו, זה שיא הצביעות. זה פשוט מוציא אותי מדעתי. אתה עדיין מתעצבן מזה? אני מתעצבן. אנשים שאומרים לסתום את האף ולהצביע לסער. זאת אומרת, וסער הוא עד כדי כך אדם חסר כבוד, שהוא מבין שלא רוצים אותו בגלל מה שהוא, אלא בגלל שלא רוצים את נתניהו, ובכל זאת הוא נורא נורא מתנפח וחושב שאוהבים אותו. אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה. המפלגה של סער, תקווה חדשה, זו סוגת מפלגות הבונטון. הם תמיד מסתכלים לאן נושבת הרוח התקשורתית המובילה של ידיעות אחרונות, ערוץ 12, ערוץ 13 ואלה, ונושבת לפיהם. אז ראינו אותו פתאום תוקף את החרדים. למה? כי זה נהיה בונטון. עכשיו איתמר בן גביר הוא מוקצה, אז זה נהיה בונטון, אז עכשיו אסור לשבת איתו. מחר פתאום יתחיל קמפיין גדול, ויתחיל. נתניהו קורע את יחסי ישראל ארצות הברית. כבר ראינו את הליצנים בטוויטר, ראית? ברור, זה עניין של זמן. אלה שהטיפו שצריך להתנתח מטראמפ. ברור, ולחיים עכשיו אותו. עכשיו צריך לחבק את ביידן, ברור, בסדר? ברור. והוא קורע. אז עכשיו תראה, פתאום זה יהיה בונטון, אז פתאום הוא יתחיל לתקוף גם בכיוון הזה. ראינו את כחול לבן בקו הזה, ראינו את המחנה הציוני, ראינו את קדימה. אלה מפלגות בונטון, תקווה חדשה בעקבותם. אגב, היו כאלה שהצליחו, זה לא מעיד על כישלון. בואו נראה מה יקרה. בינתיים הוא יורד בסקרים, הוא לא עולה, אבל בואו נראה על חיבור מאוד מעניין שנחשף. בין היועץ המשפטי לממשלה, לכאורה, לבין כחול לבן. אני אומר לך, בני ציפר, כל מה שדיברנו על המערכת המשפטית, כל מה שדיברנו על הרדיפה, כל פעם כאילו נחשף יותר ויותר. בואו נראה בבקשה את הדבר הזה. מוסי, בבקשה. מתי, אתה רוצה לקרוא? ארז תדמור, למישהו יש השערה למה כל כך חשוב למנדלבליט לנעול את נתניהו, ולמה גנץ ופרקש כל כך ממהרים להזיר את מנדלבליט ששומעים אותו. אתה מכיר את הסיפור? תספר בבקשה. כן, טוב, הסיפור שירון אברהם בערוץ 12 חצף אתמול, שבישיבת הזום שהייתה בממשלה, מנדלבליט לא לחץ על מיוט, ולכן שמעו אותו מדבר על לנעול. עכשיו, מה זה הנעילה הזאת? הנעילה היא זה כמובן הממשלה הפריטטית, שאי אפשר לזוז ימינה ושמאלה בלי הסכמה של בני גנץ. לנעול את נתניהו. לנעול את נתניהו, הדבר הזה, עזוב, יודע מה, משפטית אני לא יודע, אני לא משפטן. פוליטית זה הזיה שבן אדם
שר, ראש ממשלה חליפי, קודם כל שהוא עדיין נושא בטייטל הזה בכלל, הבן אדם סוחב אחריו ארבעה אנשים, זה כל מה שנשאר לו. ואפס מנדטים בסקרים. ואפס מנדטים או ארבעה מנדטים בסקרים, ועדיין נהנה מזכות וטו, רגע, אבל הנקודה המרכזית פה, מתי טוכפלד, זה למה גנץ מוצא לנכון להזהיר את מנדלבליט, שהוא לא על מיוט. מה זאת אומרת? הרי הוא... למה? הרי שלא יתגלה חס וחלילה, שיתוף הפעולה. עובדים עלינו. מרגע שהתפזרה הממשלה, מרגע שהלכו לבחירות, תראה, ההסכם הזה נתניהו חתום עליו, על הממשלה פריטטית. מרגע שהכנסת פוזרה, היה ברור לכל בר דעת, לי, לך, לכל מי שני, היה ברור שההסכם הקואליציוני הזה היה צריך לזהו, אין יותר, נגמר, הכנסת פוזרה, ביי. לא, מנדלבליט קובע, ההסכם הזה נשאר גם אחרי הבחירות, ולא משנה מה היו התוצאות, הוא עדיין נגיד גנץ, הוא ראשי ממשלה החליפי. אבל כל המזימות הקטנות האלה שנאמרות ככה אחרי שלוחצים או לא לוחצים, אגב, מזל שלא, שהוא לא לחץ, כאילו השאיר את הוידאו פתוח ונגיד הוריד את החולצה והוריד את המכנסה, כאילו גם זה קורה. נכון. אבל פה נחשפה מהיסוד הנפשי. אבל עם כל המזימות האלה, ויש מזימות, אנחנו רואים עד כמה זה לא עוזר, כי מול מנדלבליט עובד עם גנץ, אבל גנץ הוא אדם כל כך לא קומפטנטי, שזה לא יעזור, גם אם יעזרו לו, ידחפו אותו עם מסעים. אני רוצה להזכיר, זה היה המשיך של השמאל בבחירות הקודמות, לא מזמן. כן, לא יעזור. עכשיו תראו, דבר קטן שקרה עכשיו, הוא אמר שצריך לסגור את המעברים היבשתיים עם הרשות הפלסטיני, ואחר כך אמר שלא צריך לסגור, ואחר כך אמר כן לסגור, ואז הפועלים, לא ש... מעברים יבשתיים? רגע, אנחנו לא מדינת אי? לא, המדינה... אנחנו מדינת אי, לא? לא, אבל סגרו, אחרי שאמרו לכל הפועלים הפלסטינים שעבדו פה בבניין, אמרו להם ללכת הביתה כי יהיה פתוח, הם הלכו הביתה, ואז פתאום הוא החליט שכן סוגרים. בעניין של שנייה, וכל הפועלים האלה נשארו עכשיו שם, והקבלנים עכשיו כאן צועקים שאין להם פועלים שיכולים לעבוד. טוב, אתה דיברת על סינה בהתחלה, אני רוצה לעבור למה שהיה בפרשת גל אוחובסקי וערוץ 13. בואו תראו צופים, אלה שמצטרפים ולא נמצאים כל הזמן ברשתות, תבינו לאיזה סינה מגיעים פה כלפי הציבור החרדי, תבינו, בואו תראו את ההכללה שעושים. ההכללה פה היא מדהימה. כמו מה שעשו במקומות אחרים, בזמנים אחרים, אני תמיד אגיד את זה. אתה מזהה תהליכים? אני מזהה תהליכים. איך שמתנהגים לחרדים היום במדינת ישראל, ככה התייחסו ליהודים בתקופות אחרות. בואו נראה בבקשה את הציוץ קודם כל. להכריז על זה מלחמה ולפרק את זה. כי גם האדם החרדי ברחוב, הוא לא יודע בכלל שהוא חי באופן... או שהוא סובל והוא לא יכול להילחם. כן, הוא לא יודע בכלל. הוא חי בלי אינפורמציה, אין לו אינטרנט, אין לו גוגל, אין לו זה, אין לו זה. ולכן בסוף אנחנו חייבים, כדי לפרק את זה, צריך שם מלחמה. צריך לעשות נגדם מלחמה. לא ממש מלחמה. לא, לא, מלחמה אזרחית, מלחמה. כדי שהם יבינו, כדי שהם יבינו. כי צריך שם ניעור, זה כמו קאט. תוכפל, אתה סובל? תראה. לא יודע, אני שומע, לא יודע, אני שומע שאתה סובל, אין לך אינטרנט, אתה לא יודע כלום. כן. שמע, עכשיו ראית את המשיח אוחובסקי, הוא עצמו איש של קאט, והוא מטיף על קטות, אתה מבין? שיבוא ויגאל אותנו. תראה, אני חושב שהצביעות פה היא פשוט זועקת לכל מי כל מי שמסתכל ורואה את המציאות. המציאות היא פשוט, הצביעות פה היא פשוט זועקת לשמיים, כי אנחנו רואים את ההפרות, היום, דיברנו על זה, ההפרות של ביג ומרכזי הקניות, ורואים את ההפרות שהיו כל הזמן, בהפגנות של בלפור שכבר, אתה יודע, נמאס כבר לדבר על הדבר הזה, אבל תמיד יש כתובת אחת, ותמיד מוצאים כתובת אחת, ותמיד זה אלה החשוכים, שצריך להוציא אותם אל האור, והטועים, והאלה ש... לא, אתה יודע, מצד אחד הם כאלה חשוכים, אבל מצד שני, הם גם מנהלים את המדינה. הם אלה שבעצם, הם הבעלי בית האמיתיים. זה תמיד המסרים שאנחנו... בני, מה אתה, תפתיע אותנו. לא, גל אוחובסקי, תראו, אין לי מה להפתיע, באמת, גל אוחובסקי הוא האדם הכי, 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 באמת, ראש קאט. זאת אומרת, עכשיו, כשכתות, כיתות צריך להגיד, כיתות מרגישות מאוימות, אז הן מתחילות להתקיף את הכיתות הנרדפות שיש על ידם. וזה בדיוק מה שקורה. הוא בתור, היה צריך להיות, בתור אדם שהוא להטב, ומייצג את הלהטבים, היה צריך להיות הראשון שיעמוד ליד מיעוטים אחרים. נכון. וזאת בדיוק הבעיה של הלהטבים, שהם לא מסוגלים להיות סולידריים. להפך, הם דורסים את כולם. ולא דואגים למיעוטים אחרים. זאת הבעיה הכי גדולה, ולכן זה כל כך נשמע פתטי וכל כך לא אמין, וכל כך לא אפקטיבי בסופו של דבר, כי אוקיי, אמר. זה לא עושה עליי שום בסדר, אבל אתה רואה שי שטרן מראיין אותו ולא מפסיק אותו, ונותן לו לדבר ככה בצורה כזאת. תראו, יש קמפיין של התקשורת נגד הציבור החרדי.
הקמפיין הזה נובע בעיניי משתי סיבות. א', שנאה אמיתית לחרדים באשר הם חרדים, לכולם, בהכללה, על הגיוון, על כמאזינים, הם רוצים להיות מוזנים. והדבר השני היא פוליטית. פגיעה בחרדים היא פגיעה במחנה של נתניהו, והם לא מתבלבלים והם יעשו את זה עד הבחירות, ובכל הכוח. בואו נראה את ההמשך של הרעיון הזה של לוחובסקי. הוא המשיך את זה ברדיו עם יותם זמרי ופתחי. בואו נראה את זה. גל לוחובסקי, תסתכלו מה תשלומי המס בחברה החרדית. זמרי, מה הם? גל? אני לא יודע. זמרי, הבנתי, אבל אתה עולה לרדיו ואומר את זה. אם אני הייתי עולה אצלך ואומר דברים כאלה מכלילים על חברה אחרת, אתה יודע מה היית אומר עליי. גל, אתה צודק, תפסת אותי על חם. זה, כלומר, שאין עובדות, ואין עובדות, ואין נתונים, ואין שום דבר. מה שיש, זה תחושות בטן, שמה לעשות, הם מאוד... סונאות. תראו, יש משהו, צד אחד, אני תמיד מחפש את הצד הטוב בכל דבר. אתה רוצה להיות דבל... הצד הטוב שזה מחשק את החרדים יחד עם ביבי. כי החרדים... כן, אבל הסינה... שאין להם שום סיכוי... אבל בני, היום חרדי... היום חרדי לעבור פה בתל אביב... החרדים היו הולכים עם מפלגת העבודה. שכחתם את זה. אבל זה הופך את כל... אבל בני, הסינה... אבל האנשים האלה, בני, תקשיב. כן, אני יודע. האנשים האלה מאשימים את נתניהו שהוא מפלג ומסית. ואלה האנשים האלה, כן. גל לוחובסקי וחבריהם, הם המסיתים הכי גדולים, והמפלגים הכי גדולים. אם זה היה נאמר על גייז ועל להט"בים, אז הייתה קמה צעקה. זה כמו שיהודים שמותר להם לספר בדיחות שואה, אבל אם גרמנים מספר בדיחות שואה, אז אסור לו. וזה בדיוק העניין הזה, שהוא מרגיש, בגלל שהוא בא, שייך למיעוט נרדף כביכול, אז הוא יכול להגיד הכל על, על, על אחרים, ואף אחד לא יפגע בו. טוב, מעניין לעניין באותו עניין, בואו נמשיך הלאה, אנחנו נעבור בטוויסט הלאה למה שקורה בפתיחות. ישראל כהן, שאתה מכיר בוודאי, בבקשה. מעניין. מעניין, עוד לא ראיתי את הצלמים שמתעדים את הפרת ההנחיות ברשתות המסחר שפותחו הבוקר בניגוד לחוק, גם לא שמתי לב לשוטרים שפושטים על אותם קניונים ומעניקים כנסות, כנראה שזה, כשזה לא הפרות של חרדים, אז זה לא מעניין. עכשיו בוא, אני רוצה לשאול אותך שאלה, למרות שאנחנו, אני לפחות, אני בעד החרדים ואני באמת חושב שצדים אותם, לא פחות. אבל מה הם אומרים פה, חבר'ה? הם אומרים, באמת אחוזי התחלואה של החרדים יותר גבוהים. מה אתה עונה על זה? תשמע, קודם כל זה נכון. עכשיו זה נכון. בגל השני, תחלואי החרדים... אגב, אתה עכשיו דווקא זה פחות, אבל לא משנה. נתוני התחלואה בגל השני היו אפסיים. היו באמת אפסיים. מי זינק אז? מי היה בראש הפירמידה של התחלואה? החברה הערבית. אתה ראית שזה פותח מהדורות? לא. אתה ראית את התמונות בערוץ מרכזי, לא ערוץ 20, בערוץ 12. ערוץ 20 מרכזי לא פחות. מבחינת הזנה. חברים. אתם ראיתם במהדורות את התמונות מהר הבית 12,000 איש? לא. אתם ראיתם את המסגדים המפוצצים? לא. את החתונות? גם כמעט לא ראינו את ההלוויה בתמרה או את ההלוויה ביפו, לא ראינו. אתה יודע מה אני כן ראיתי בגל השני שבו לא היה תחלואה חרדית? ממשיכים להתעסק בבתי כנסת, ממשיכים להתעסק בתלמודי תורה, ממשיכים להתעסק בהלוויות החרדיות, כשהחרדים היו על אפס. אז עכשיו שהחרדים גבוהים, נחשפתם בקלונכם ונחשפתם בעמדות האמיתיות שלכם. בני, תגיד לי, יכול, אני רוצה ללכת לך טיפה לעומק. בסדר, אתה בכל אופן עורך מדור ספרותי, בוא ננסה, בסדר? תגיד לי, מעבר לפוליטיקה שאנחנו עושים פה והסינה, לעומק, למה לדעתך כשיהודי, ישראלי, מתל אביב, חילוני, רואה חרדי, עזוב, אני אומר לך, קופץ לו משהו. למה? בבסיס. תלך איתי ליסוד, תלך איתי ליסוד. כי הישראלי רגיל לאהוב, הישראלי המיינסטרים, חושב שהוא מרכז העולם. הוא לא רק לא חושב שהוא מרכז ישראל, אלא מרכז העולם, כי הוא חושב שכל העולם מסתכל עלינו בהרצה ומשתחווה לנו, וכל מה שמפריע לדימוי הזה שיש לישראלי המיינסטרים על עצמו, הוא פשוט שונא, הוא לא רוצה שזה יהיה, כי אז יגידו שהוא לא זה, הוא רוצה להיות הישראלי. ואולי זה גם מזכיר להם. מזרחים לא מתאים לו לדימוי שלו. חרדים לא מתאים. חרדים לא מתאים לו לדימוי שלו. מתנחלים לא, ימנים קיצוניים לא מתאים לו. מה אתה אומר לי, שהוא רוצה שהגויים יאהבו אותו? כן. זה בא מ... אתה מכיר? אתה מכיר? בגלל שהדימוי שלנו הוא כל כך חלש בסופו של דבר, ואנחנו עם צעיר, אז נוצרה פה איזושהי תרבות שעומדת על קרי תרנגולת, אותה תרבות שאנחנו קוראים לה חילונית. אוקיי? התרבות החילונית הזאת היא מאוד מאוד רעועה, ואז אנחנו כל כך פוחדים שזה יתמוטט, שאנחנו חייבים על ידי שנאה של כל מה שמסביבנו, על ידי זה לחזק את זה. זה הכל. זה כל הסיפור, לפי דעתי. יכול, אני מסכים איתך, אני חושב שיש פה גם נקודה... אבל זה לא מצדיק את זה, כמובן. אני חושב שיש פה נקודה גם, שזה מזכיר להם משהו
שהם לא רוצים לזכור. כן, כי, כל, לא רוצ... כי הרי הסבא והסבתא שלהם גם היו... היו כאלה היו בדיוק. היו חרדים, כאילו, מה היו ההורים טוב, שלהם? טוב, בואו נדבר קצת פוליטיקה, בואו נעבור טיפה את הסיוצים, בואו נדבר פוליטיקה. טוב, דיברתי עם הבן שלי, יום שישי, מצלצים להגיד אבא שבת שלום, אמרתי לו למי אתה מצביע, הוא השתחרר לו מזמן מהצבא, הוא אומר לי, זה ברור שאני לא יכול להצביע לבנט ושר, אמרתי לו למה, הם ימין. כן. הוא אומר לי, אבא, מי שמצביע לבנט ושר, צייצתי את זה, בשמי, אבל זה הוא אמר, מי שמצביע לבנט ושר, זה כל נטו ללפיד, לראשות ממשלה, אמרתי לו למה, הוא אומר לי, לפיד מתחסק בסקרים, הם לא רוצים את נתניהו, הם אומרים שהם לא רוצים אותו, הם הולכים איתו, מה אתה אומר על זה, זה נכון או לא? כן, תראה, כבר דיברנו על זה, אני מוציא שנייה את בנט מהמשוואה, נדבר על שר. שר... שר, העניין שלו זה להקים ממשלה, שהשותפות שלה הם חייבות להיות, חייבים להיות יאיר לפיד, זה חייב להיות מפלגת העבודה, כחול לבן אם תעבור את אחוז החסימה. למה אתה מוציא את בנט מזה? מה ההבדל בין בנט לשר? בנט שם את עצמו במקום מאוד חכם. בנט שם את עצמו כלשון מאזניים. והוא יכול להחליף... אתה רואה אפשרות שבנט הולך עם נתניהו? תשמע, אם הוא מביא לנתניהו את ה-61, סיכוי טוב שכן. אם הוא לא מביא... אם רוטציה, והוא ראש ממשלה ראשון ברוטציה, אני מסכים איתך. לא יודע, תשמע, הוא יוכל ללכת לכאלה דברים, אבל בכל זאת, תראה, הוא יקבל... אני לא יודע, אני לא יודע. כמה מנדטים בנט גומר? אם לא יהיה... איך אפשר לדעת עכשיו? תאמר. 8. שר? גם משהו כזה. אוקיי. ככה. אי אפשר לדעת, באמת קשה לדעת. תראה, ראינו היום דבר מעניין. נתניהו פרסם סרטון שבו הוא קורא ל... תומכיו לא להגיע לבית המשפט. מחר למשפט שלו. למשפט. ומה שמתי לב? שאגב, ערוץ 20 יעביר אותו בשידור ישיר עם בועז גולן ויהר הסרט. כן, כבר הייתם, שמעתם את הפרשנויות. לכן מעבירים את זה בטלוויזיה. אבל שמעתם את הפרשנויות על זה, שהוא בעצם זה כאילו, זה קריאה, הפוך על הפוך. הפוך. הוא אומר, אבל הוא מתכוון שכן. אם הוא היה קורא, זה לא בסדר. אם הוא אומר לא לבוא, זה לא בסדר. אבל תראה מה שמתי לב בסרטון הזה. עזוב רגע את הקטע הזה. שמתי לב לשני דברים. נו. הדבר הראשון, השם היחידי מהמערכת הפוליטית שהוא מזכיר זה יאיר לפיד, ולא במקרה. הוא היריב שהוא מסמן אותו, הוא רוצה להגדיל אותו, הוא רוצה שיהיה ראש בראש, הוא רוצה ליצור את המתח. למה הוא מתעלם משר ובנט? כי נתניהו צריך מתח, הוא צריך מישהו שיהיה ראש בראש, והמועמד הטוב ביותר מבחינתו זה יאיר לפיד. גם כשיאיר לפיד... למה, רגע, למה? בוא ניגע בנקודה. כי אני לא... האם אתה מכוון לכך שבמנדט עם יאיר לפיד עולה, אבל בהתאמה אישית לראשות ממשלה, לפיד נמצא בבעיה רצינית מאוד. לפיד נמצא בבעיה, כבר נתניהו מזהה את זה, כבר אפשר להגיד יותר משנה האחרונה, שיש לו תקרת זכוכית. אגב, זה מה שגרם לבוגי אלון לעזוב אותו. הוא גם אמר, עזבתי את לפיד כי יש לו תקרת זכוכית. זה גרם לכל אלה שלא רצו להתחבר איתו. בני גנץ, שהחיבור מחדש עלה על הפרק, מה הוא אמר? לפיד לא יכול להוביל, יש לו תקרת זכוכית. אז נתניהו מזהה אותו דבר, אומר יש לו תקרת זכוכית, לכן הוא המועמד הטוב ביותר מבחינתו, כי הוא לא יכול לטפס לרמות שיגיעו ממש ראש בראש, כמו כשכחול לבן הייתה. אתה מכיר את האמרה, תיזהר מה שאתה מבקש, תעלו לקבל את זה. זה מה שקרה עם בני גנץ, כן, שזה ממש איים עליו. אבל יש לי נתניהו תוכנית חליפית, אם הוא לא יצליח לבנות את המתח מול יאיר לפיד, הוא מנסה להגדיל אותו שיהיה 23, 24, שכבר יתחיל להיות ככה מותח, והמצביעים ירוצו לקלפיות, אם הוא לא יצליח ולפיד ייתקע ל-19, 20 ולא יותר מזה, אז נתניהו, וזה גם ראינו בסרטון היום, כבר הוא מכין את האופציה השנייה. המתח ייווצר מול מערכת המשפט. הם אלה שרוטפים אותנו, הם רוצים לרדוף, להוריד מנהיג חזק מהימין, הוא כבר אמר את זה היום, להוריד מנהיג חזק מהימין כדי להעלות את השמאל. כל מערכת המשפט הוא לא פירט, השופטים, הפרקליטות, בוא ניתן להם לבני להגיב על זה. אתה מציג, סליחה שאני חולק עליך, קצת, אני לא חולק על הממצאים, אבל אני חולק על הכוונות של נתניהו, שיותר מדי כאילו חושבים שיש לו כוונות זדוניות או כאלה מין כוונות. אני חושב שפשוט לפיד הוא פשוט האדם הכי סולידי שיש במערכת הפוליטית. כל האחרים זה ממש בדיחות. זה כל מיני אנשים שקפצו ממפלגה למפלגה, או ש... הוא סולידי, אבל בני, השאלה אם הוא מתאים להיות ראש ממשלה. לא, ברור שלא. אתה יודע. אני אומר שהוא בתור אופוזיציונר, בתור היריב שלך היותר קטן, הוא מצוין. הוא מצוין, באמת, אבל לא בגלל איזושהי סיבה פילוסופית עמוקה, אלא בגלל שהוא היחיד שבשטח... מה קורה בשמאל? תגיד לי, מה, אני רוצה לשמוע ממך, אתה בכל פעם במערב. לא, מה שאתה יודע, איפה יש שמאל? נו, איפה השמאל? יש אולי 10 אנשים בשמאל האמיתי. אפשר לשאול למה אתה מצביע, אגב? אני מצביע ליכוד, נו, אני מצביע. פעם הייתי מצביע מרץ, עד 2016 הצבעתי מרץ. אגב, ראיתם את הסקר של מומו פילבר היום? לא.
לא ראיתם? לא ראיתי. שמפלגת העבודה מחקה את מרץ, ומרץ לא עוברת את אחוז החסימה? טוב, זה בגלל אהבה. אפרופו הרשימה... לא, זה מה שמדברים על האהבה שיש בתוך השמאל. כאילו אחד דורס את השני, עד שהשני נדרס. הרי גם מפלגת העבודה ידועה בזה שהמנהיגים שלה לא מחזיקים מעמד, ויבוא המישהו שגם את המסכנה הזאת יהפוך לאפר ואפר. אבל בינתיים חייבים להגיד, היא מצליחה? היא מצליחה. עד, חכה. חכה, עד שיבוא איזה אמירל מזרחי, וזה, איזה שטות תמיד בא מכיוון מפלגת העבודה. אני שמח עליהם בעניין הזה, כי בסוף הם חושפים את עצם. באתי תוכפת, די לנו לא נגרב. תודה רבה לך על הפרשנות המשכילה ומהירת העיניים. אני רוצה לפרסמות. תחזרו אלינו, דקה ותחזרו. שנעבור לאייטם הבא, אני חייב לכם הבהרה, אחד הצופים שלנו מתקן אותי. חברת החשמל זה לא לפעם, הם עובדים עם משרד פרטי, אדלר חומסקי. אדלר חומסקי, אדלר חומסקי מחיימים אותנו? כנראה שכן. ערב טוב לניצן, ניצן הדרשן לייטנר. כמעט, ערב טוב. הצלחתי, לא? כמעט אמרתי. כן, נשיאת שירות הדין. מאחד עד עשר, רק שמונה. עד שמונה, אוקיי. ואיתך אנחנו רוצים לדבר על הדרמה בהאג. או כמו שהשמאל כותב, ראיתי אצלכם, האג שמח. נכון. האג שמח. אתם הייתם. כן, זה אצלהם שם, גדעון לוי. כן, האג שמח. מה הם רוצים איתנו, האג? הם היו בלבטים עד עכשיו, אם לתובעת הראשית של בית הדין מותר לחקור את ישראל בגין פשעי מלחמה. כי ישראל לא חברה בבית הדין, כי הרשות הפלסטינית איננה חברה, איננה מדינה. והתלבטו קשה, ובסוף החליטו, חיכו עד שממשל טראמפ יעלה מן האופק, יבוא ביידן, שלא נוקט נגדם באמצעים כמו שטראמפ נקט, ובאו עם ההחלטה שלהם הדרמטית. מה ההחלטה אומרת? מה פלא, יש לה סמכות לדון את ישראל. כלומר, אם מחר יכולה לזמן אותי, אם הייתי קצין בצהל ושירתי ביותיו שמרון, לחקירה בהאג. נכון, היא תחקור את מבצע השיבה, היא תחקור את מבצע צוק איתן, היא תחקור את הפעילות של צהל כנגד הפלסטינים בתקופה הזו מאז 2014 עד היום, ותחליט. האם חקיקה ישראלית יכולה להגן על אזרחי וחיילי צהל, אזרחי ישראל וחיילי צהל, מפני בית הדין הזה? תראה, נגיד לך, בארצות הברית יש חוק שנקרא חוק הפלישה להאג, הוא נקרא ככה בגלל שהוא מעניק לנשיא האמריקאי ולכוחות המזוינים של ארצות הברית לעשות כל שביכולתם על מנת לשחרר חיילים שנתפסו בידי בית הדין. החוק הזה חוקק מיד עם הקמת בית הדין הבינלאומי בהאג בשנת 2002, משום שארצות הברית כבר הריחה לאן בית הדין הזה הולך, והיא חששה שהוא יפעל פוליטית נגד חיילי ארצות הברית. למה ישראל צריכה לעשות חקיקה לפי מה שאת אומרת? ולכן ישראל, החוק הזה, שנייה, בנוסף לכוח שהוא מעניק, הוא גם אוסר על אזרחים בארצות הברית לשתף פעולה עם בית הדין, על רשויות בארצות הברית לשתף פעולה עם בית הדין. רגע, זה לא רק האזרחים, זה גם ארגונים כמו בצלם. נכון, כולם. ולכן ישראל צריכה לבוא ולהעתיק חקיקה דומה, לבוא ולאסור על רשויות, על ארגונים, על אזרחים, למסור כל מידע נגד חיילי צהל לבית הדין. בואי תסבירי לי את התגובה של ארצות הברית, כי לא הבנתי אותה. בהתחלה היא הייתה מודאגת, אחרי זה אמרה שהיא מתנגדת. לא הבנתי. מה ארצות הברית אומרת על ההחלטה הזאת של בית הדין בהאג? כרגע, מה שביידן עשה, זה הסנקציות שטראמפ הטיל בשעתו, ברגע שבית הדין פתח בחקירה נגד חיילי ארצות הברית, הוסרו, לא הוסרו, סליחה, ביידן אמר, אני שוקל להסיר אותם. כנראה הופעל לחץ מצד רשויות במדינת ישראל, והוא מהסס, כלומר, הוא מעכב את ההחלטה הזאת, הוא לא מסיר את הסנקציות נכון לשעה הזו. אני אגיד לך דבר אחד, אם אנחנו לא נעמיד את ארצות הברית לצידנו במאבק הזה, תהיה לנו בעיה קשה. נכון, ישראל פועלת ברחבי אירופה, פועלת כנגד מדינות שחברות בבית הדין, לגייס אותם לטובת ישראל, ויש להם כוח. שבע מדינות כבר הגישו את הדברים שלהם לבית הדין ואמרו שלבית הדין אין סמכות. מדינות חזקות, גרמניה, יפן, קנדה, אוסטרליה. עכשיו אנחנו צריכים לגייס את רוב מדינות אירופה לעמוד לצידנו בדברים האלה. כי יש לנו כבר שופט אחד שהסכים איתנו, השופט ההונגרי, שהוא אב בית הדין, הסכים איתנו, כי הוא הונגריה חברה שלנו. בסוף, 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 הכל הרי פוליטי. ברור. אבל ארצות הברית... תגידי מילה על התובעת.
התובעת הזו היא תובעת מיוחדת במינה, היא זכתה במינוי הזה לאחר ש, שים לב, היא שימשה כשרת משפטים ותובעת ראשית במדינה שיש בה הפרות זכויות אדם טוטלית באפריקה. היה שם רצח עם, היה שם מלחמות בין שבטים, עינו את האזרחים של המדינה וגם באפריקה. אבל היא שהגנה על הזכויות שם, הבא ומגנה על הזכויות. מה יהיה? הציניות, כל הצחוק הגורל הוא שבית הדין הזה הוקם אחרי מלחמת העולם השנייה כדי למנוע שואה שנייה. זה העניין. ועכשיו, מי עומד במוקד התביעות? ישראל. נכון. מכל מדינות העולם. זאת הציניות, וזה מראה גם את הכוונות האנטישמיות. אבל מה שאלה, זאת שאלה. שמעתי את דורית בייני שהתראיינה היום ברדיו, והיא אמרה שלמעשה לבית הדין הבינלאומי בהג אין זכות לשבוט אדם שכביכול מאשימה אותו בפשע מלחמה, עד שלא מוצו ההליכים בארצו. זאת אומרת שבארץ שיש בה מערכת משפט מסודרת ועצמאית, אז החוק הבינלאומי קובע שקודם אתה צודק במאה אחוז. אז למה אם ככה בית הדין עדיין רוצה לחקור את ישראל? הרי יש לנו מערכת משפט מפוארת, יש לנו בית משפט עליון מהטובים בעולם. לא הסבירו לנו תמיד שבגץ הגן עלינו ולכן אנחנו רוצים לסבול את ההתערבות שלו? נכון מאוד. בדברים האלה נסיים, ניצנה דרשן לייטנר. נכון, הצלחתי, זה מדהים. הגעת לתשע. הגעתי לתשע אפילו. דקה פרסומות ותחזרו אלינו. ועכשיו לרצח המזעזע של דיין הרז, ערב טוב לך דוקטור רונית דרור, מומחית, עובדת סוציאלית, מומחית לאלימות בין בני זוג. נכון. הצלחתי יפה. תשמעי, זה פשוט נורא. שוטר מוציא את המיקרופון, מוציא את האקדח, אוקיי, הייתה שם איזה מריבה, ורוצח את האישה שלו. כן, זה פשוט נורא ומזעזע, ואין לתאר גם את ההשלכות של זה על ילדים, על הילדים, ארבעה ילדים שנשארים יתומים. כן, אירוע מאוד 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 קשה. מעבר לזעזוע, שכמובן קיים מכל מעשה רצח, בטח כזה, יש פה עוד זעזוע שזה כאילו, הכתובת לא הייתה על הקיר, לא ראו כלום, ואני רוצה שנשמע את דיין הרז, בואו נראה את דיין הרז עצמה, זכרונה לברכה, מה היא אומרת, איך אי אפשר לזהות את זה, נכון. מילים שמקבלות פה משמעות אחרת לגמרי אחרי הרצח הזה, בואו נראה. איך אפשר לזהות שאת נמצאת בקשר פוגעני, אלים, והרבה מאוד פעמים, כזה שמאוד מאוד קשה לזהות שיש פה אלימות, כי בעצם האלימות הפיזית כאילו לא מתקיימת. הרבה מאוד פעמים אנחנו אומרות לי, זה לא יקרה, זה משהו שאני לא מכירה, אני בחיים לא ארשה את זה במילה הראשונה, במבט הראשון הלא נכון, אני ידע לעצור את זה. יש הרבה נשים שמאמינות שהן תוכלנה לזהות את זה, תוכלנה להבין, לדעת בדיוק איך הדברים, בעצם מה קורה ואיך הן מתקדמות לעבר מקום מאוד מאוד אלים. היא שואלת את שאלת המיליון דולר. היא שואלת איך אפשר לזהות שכזה דבר חס וחלילה עלול להגיע. אז יש סימנים שאפשר לזהות אותם, שקשורים גם לאובססיביות של הגבר כלפי האישה, יחד עם זאת... את יודעת מה? לא נראה לי שהשוטר הזה אובססיבי. לא יודעת, אני דווקא כן קצת נכנסתי לדף שלו וראיתי כמה אשתי המקסימה, ואשתי המקסימה כתבתי על זה אתמול פוסט, אז מאוד יכול להיות שאולי כן אפשר היה לראות את זה. אני לא בטוחה, אני לא יודעת, זה ממש ממש להגיד משהו מאוד כללי, אבל יחד עם זאת אנחנו צריכים לדעת שאי אפשר לטפל בכל הנושא הזה. עד כמה שהדבר הזה כל כך נורא ומגונה וצריך, אנחנו כחברה צריכים להשקיע בזה, אין ספק, משאבים וכסף ועזרה כדי למגר את בכלל את התופעה הזו. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא יכולים להסתכל על הדבר הזה של רצח נשים שהוא בערך בין 10 נשים בשנה. אי אפשר להסתכל על כל
האלימות בין בני זוג דרך הפריזמה של רצח נשים. יש לנו עשרות... אלא דרך מה? בסוף נשים נרצחות. זה לא בסוף. יש עשרות אלפי זוגות שחיים בצל של אלימות, חיים תחת טרור. כן, אבל את מבינה למה מדברים על רצח? רצח זה... זה נכון. בסוף העניין הוא, אבל רצח זה רצח. לא, אבל את צודקת במובן הזה שה... כן, שברגע שהולכים רק אל הדבר הסנסציוני, אז מזניחים את כל הדרגות... נכון, אנחנו מדברים פה על קצה הרצף של אלימות בין בני זוג, ובאלימות בין בני זוג, גברים ונשים סובלים מאלימות של בני הזוג שלהם, בצורה איומה. את שמה את זה באותו מישור גברים? אני שואל. אני פוליטיקלי קורקט, אני שואל, תראי... אם אני מסתכלת על מספרים... כן, מספרים זה רוב מוחלט של נשים, לא? נשים וגברים, לא. נשים וגברים אלימים באותה מידה. נו, באמת. אין מה לעשות. שמעון, זה המצב. התוצאות, כן. נשים ואלימים... מבחינה מספרית, אנחנו יודעים את המספרים האלה. אנחנו יודעים את המספרים האלה 40-50 שנה. נשים אלימות כמו גברים. התוצאות... באלימות או ב... באלימות, בלהרים ידיים, בשימוש באלימות פיזית. כמובן שבהתעללות נפשית, מילולית... אני מדברת את זה על בסיס מחקרים, מאות מחקרים שנעשו בעולם המערבי. אבל זה לא אומר, השאלה מה התוצאה של האלימות הזו. בדיוק. עכשיו, התוצאות זו הבעיה. בתוצאות נשים נפגעות הרבה יותר מגברים. אין ויכוח בכלל. ולכן נורא חשוב בהחלט לטפל בסוגיה הזאת גם... תוך כדי הגנה על נשים, שלא יהיה... אבל העניין הוא שהזוגיות היא דבר שלא אמורים להוציא אותו החוצה. זאת אומרת, מה, התערבו עכשיו לכל... כל פעם שתראי פוסט בפייסבוק על שמישהו כותב אשתי... נוציא לו עובד סוציאלי. לא, העניין הוא שבכל זאת, אלפי זוגות כן מגיעים למרכזי טיפול לאלימות במשפחה, וכן רוצים עזרה. ואיך אנחנו מטפלים בזה היום? דרך פריזמה של רצח נשים. זה אומר שאם זוג יגיע, אנחנו נסתכל על הגבר כאלים... הפוטנציאל, והאישה היא כקורבן, וזה מה שבעצם רוב הטיפול שמתרחש כיום אצלנו במדינת ישראל. קבוצות לנשים קורבנות, ולגברים אלימים. ואיך כן צריך להסתכל? להסתכל על הזוג ולבדוק בדיוק מי האלים. הוא אלים, היא אלימה, שניהם אלימים, רוב הזוגות דרך אגב, שניהם האלימים, שניהם מרימים ידיים, שניהם תוקפים, שניהם מסלימים את הוויכוח, זה חלק מהמחקר שלנו, שלי ושל... זה מעניין שכאישה את אומרת את זה, כי לפי דעתי עכשיו כל מיני פמיניסטיות צועקות עכשיו. כן, את לא פוחדת? אני רוצה להגיד, כל שבוע אני... להפגין זה טוב. שמעון, כל שבוע אני אגיע לפה ואתה תגיד לי אם אני פוחדת? אני לא פוחדת, כי זאת האמת, זה מחקרים שנעשו ונעשים כבר... עשרות שנים, אנחנו יודעים את זה 40 שנה, בעולם המערבי, אני לא מדברת על העולם המזרחי, אני מדברת על העולם המערבי, אלו הנתונים, ואנחנו חייבים באמת להתייחס לזה, לשנות את השיח בכלל, גם נגד גברים בכלל, כאילו רק מעלימים, שזה בכלל לא נכון, כי בהליכי גירושים, למשל, אתה רואה איך הדבר הזה כל כך בא לידי ביטוי, ואיך מספיק שאישה תתלונן, תלונה, גם מתלונת שווא, הוא מיד מורחק ומנותק מהילדים. לחלק מהגברים האלה אין מה להפסיד, חלק קטן מאוד, ואנחנו יודעים שרציחות נשים, אם אין מתרחשות, זה יהיה בעיקר בהליכי פרידה, גירושים, איומים. טוב, אנחנו חס וחלילה, את לא פה, אוקיי. אני לא פה מה? לא, אנחנו לא מנסים להבין את זה, את מסבירה את אני מנסה להסביר מה קורה היום, ומה הפרשנות כן, של אנשי מחקר שהם לא בפוליטיקלי קורה. לא, החינוך פה הוא חשוב. אני חושבת שאנחנו מחנכים חינוך, מאוד... חינוך, לאי-אלימות בכלל. אנחנו מחנכים לאי-אלימות תמיד. אנחנו חייבים לסיים, דורית רונית, דוקטור רונית דרור. תודה. כרגיל לאנת לנו מאוד. תיזהרי מהפמיניסטיות. תיזהרי. זה מה שאני ממליץ לך. הן עושות את עבודתן ומשתדלות מאוד, וגם אני משתדלת לעשות את עבודתי. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסמות. דקה ותחזרו אלינו. ועכשיו לנקמה בעולם הערבי. ערב טוב לדוד בדין, מנכ״ל... מרכז בדין לחקר מדיניות מזרח התיכון. יפה, ואיתך אנחנו רוצים לדבר על הצמצום הדרמטי של הכסף שהמעבירות מדינות המפרץ, אמירויות, בחריין, לאונרה, שנותנת את הכסף לפלסטינים, מ-51 מיליון דולר נדמה לי, הורידו את הכל למיליון דולר. מה קרה? מה שקרה זה ככה, הם הקשיבו לפידבק. בהתחלה הייתי יחידי שכתב על זה, כשהמשרד שלנו עוסק בנושא של אונרה, 30 שנה,
ועל המדינות התורמות, בלי תנאים בכלל, כשנחתם ההסכם, כן, ההיסטורי. כי למה היסטורי? כי זה היה סעיף מיוחד נגד הסתה, מה שלא היה אשף, לא היה אף אחד. אז פתאום אני התעוררתי, רגע, אני ביקשתי מאונר"א, כמה הם נותנים? נתנו לי מיד, $51 מיליון. והראשון בעולם הערבי. אז כתבתי את המאמר הזה, United Arab Emirates cannot have it both ways. כתבתי את זה בחמש שפות, והפצתי את זה עם עובדות. עם המאמר אחד הלימוד, המשרד שלנו מצלם את הבתי ספר, אוסף את כל ספרי הלימוד, סוקר מומחים, גם יהודים, גם ערבים, שבודקים אותם, וזה פשוט הכנה למלחמה. איך יכול להיות שהם מצד אחד חותמים הסכם שלום עם ישראל וממשיכים לממן? אז תמיד אני המשכתי להפיץ את זה, ופשוט הניגוד הזה, והגענו לאנשים מסוימים במפרץ, ב-UAE, United Arab Emirates, וקיבלתי פידבק שזה מפריע להם. אני לא יודע אם מפריע להם שאני קוץ בישבן, או שמפריע להם במהות. וביום 57, כשאני עומד לתת הרצאה בפורום של האום בעוד כמה ימים, אני אוסף את כל החומר, מי נותן היום כסף לאונר"א. המוביל זה גרמניה, אבל אני בודק. גרמניה! כמה אנחנו מופתעים! גרמניה! טוב, נו. נסעתי לגרמניה, יחד עם רב קופר ממרכז ויזנטל, הצגנו את הדברים והכפילו את הכסף. הכפילו את הכסף? מה עשית? לא יודע. מה עשית? אני הראיתי את האמת. קיצור, עם אמירויות, אני תמיד הייתי אופטימי, מה זה אופטימי? יצא פתומי, כן? פשוט אופטימי, מה היה? אז ביום 57, קיבלתי בלילה מאוחר, לקראת הנסיעה של, לא ניסד, פשוט תרגזום, לקראת הדיווח לנו שלנו, פתאום אני רואה שאונר"א הורידו, וקיבלתי ממקורות מסוימים שהם הקשיבו לנו, הם לא מוכנים. כל הכבוד, יפה מאוד. לסיום אנחנו צריכים לשאול אותך, האם הפלסטינים כועסים עכשיו? אני לא יודע, אני לא חושב שמתייחסים בכלל. לא אכפת להם? זה הורדה של $50 מיליון. זה לא, הם לא מתייחסים. עושים איזה, כי הם מקבלים עוד כסף מגרמניה. זהו, זה ההסתה לא תיפסק. אני חושב שההסתה לא תיפסק, והכסף, הרי הם מוצפים בכספים שהם מגיעים, אם אלא לא מגיעים לעם הפשוט. הם מגיעים הרי לכמה מנהיגים. זה מה שמעניין. הכסף מגיע. ועכשיו אנחנו עושים סקר, אנחנו סיכרנו את כל השגרירים, קונסולים, האם הכסף הגיע? הגיע. והגיע, והכסף, וגם אונר"א מאשר שהכסף הגיע, ומה קורה? אונר"א טוען, והם סחרו יחסי ציבור מסוים, בוכים שאין לנו כסף. פשוט, וזה, אבל כל התקשורת אוכל את זה כמו לחם בבוקר. דוד בדין, ריתקת אותנו ממש. נושא מאוד חשוב. תודה רבה לך. בני ציפר. בפעם הבאה תביא לי גם בפיון. אז זהו, סליחה שלא הבאתי. האמת שהוא הביא ולא הצלחנו להגיד. בפעם הבאה, מוסי תזמיני אותו, אנחנו נהיה שנינו עם פפיון. ועכשיו, אנחנו עוברים לסיפור המרכזי.